אנחנו ממש צריכות ללמד אותם איך להחזיר. את זוכרת את קרבות אימא שלך שהיינו עורכות? אימא שלך חלשה כל כך שזקנות עוזרות לה לחצות את הכביש. אימא שלך חלשה כל כך שבמקום תפוחים מורעלים היא מכינה פאי תפוחים. אימא שלך עדינה כל כך שהקסם היחיד שלה הוא קסם הדמעות. אימא שלך עדינה כל כך שחתולים מסתכלים בתמונות שלה. זה גדול. אימא שלך עדינה כל כך שהיא כאילו קרית כזאת. נו, תראו מה זה. החבר'ה האלה עלובים יותר משחשבתי.